משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. יהודים יקרים, דעו לכם שהגאולה תלויה בעבודה של כל אחד ואחד מכם שיתחבר למשיח בן דוד שבו. מה הכוונה? שמעו היטב את הדברים. הגאולה שלנו תלויה בחיבור של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. מה זה אומר? משיח בן יוסף עומד כנגד היסוד. הוא פועל, הוא עובד על היסודות, הוא בעצם כמו השור של יוסף שמכין את האדמה. כך משיח בן יוסף בכוחו להשפיע ולעשות ולהכין את כל ההכנות לכבוד הגאולה. לעומת זאת, משיח בן דוד עומד כנגד המלכות. הוא לא בא להשפיע, אלא כולו בחינת ביטול. הוא בעצם מקבל את מה שהשם שולח לו. ביטול כלפי שמיה והעולם. וגם אם יבואו ויגידו לו, קום, לך ותעשה, תשפיע על העולם, הוא מעצמו לא יודע לעשות זאת, אלא תלוי במשיח בן יוסף ובאחרים שימסרו לו את העבודה, ומשמיים ייתנו לו את הביטחון ואת כל מה שהוא יצטרך כדי למלוך ולהנהיג. לכן אם נסכם, משיח בן יוסף הוא מקור ההשפעה, הוא העושה והנותן, אך משיח בן דוד הוא המקבל, הממתין והמתבטל. אופן גילוי משיח האמיתי. יהודים יקרים, דעו לכם שמשיח מתגלה באופן ניסי, לא שהוא יבוא ויעשה לנו אותות ומופתים, אלא שברגע שהקדוש ברוך הוא כבר יוביל למצב של פיקוח נפש כללי, ויהיה מורגש לכולם שממש הסטרא אחרא בא וכבר לא נותנת לנו סיכוי, כך באותו רגע הקדוש ברוך הוא ייתן כוח למשיח בן יוסף האחרון להתגלות עם עיבור של משיח בן דוד, כשהוא כבר מקבל את הכוח לפעול. הרי רמח"ל כותב בפירוש באגרות אודות גלגולי ואיסורי משיח בן יוסף, שמשיח בן יוסף מקבל חלק של היחידה של משיח המגיע לו, אך אין לו כוח לפעול כלל וחסר ממנו הכוח. לכן אסור להתגלות לפני שהקדוש ברוך הוא נותן את הכוח למשיח בן יוסף לפעול. שהרי מי שלא יעשה כך וכן יקום ויתגלה כמשיח בן יוסף ללא כוח לפעול, יאבד את הבחינה של משיח בן יוסף שלו ויתגלה כמשיח שקר. דעו לכם שתורת הרמח"ל היא תורת הגאולה ודאי, וכחלק בלתי נפרד מידיעה זו היא תורתו של משיח. כפי שכותב הרמח"ל הקדוש בתיקונים שלו, שתורה זו מאירה לחוכמתו של משיח, וכך לשונו. ועכשיו בזה הזוהר שלך, הכוונה לזוהר של הרמח"ל, אתה מאיר למשיח בן דוד שעומד בחושך וברבים אחרים. ודעו לכם שתורת הרמח"ל יש בה את הכוח להכניע את כל המשיחים, דהיינו אנשי המשיחות כלשון הרמח"ל, שהרי כל מי שלומד בתורה הזאת מרגיש את המשיחות של עצמו מתעוררת. וזה נכון, כי הרבה הם שקשורים לתיקון משיח בן יוסף שצריכים לפעול עבור השכינה, אבל לא כדי להתגלות, אלא כדי לפעול, להשפיע ולתת לשכינה את מה שהיא צריכה כדי לאחוז כוח לצאת מהגלות. כולנו מאמינים, יודעים שמשיח נמצא בדור. הוא כאן בתוכנו, והוא יודע על כל אנשי המשיחות שפועלים למען הגאולה, אך אינו יכול להתגלות עד שלא יעבירו לו את העטרה. והעטרה מהי? העטרה היא הקישוט שכולנו, עם ישראל, מקשטים את משיח. אז מה זה הקישוט הזה? זה הבקשה של כל אחד ואחד מאיתנו למלכות השם האמיתית. יותר מזה, כל מי שכבר התעורר בו הניצוץ של משיח ופועל בדור למען הגאולה, צריך שידע שמשמיים דורשים ממנו יותר מכל אחד אחר לתקן את הבן דוד שבו, ועליו להמתין לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, לפעול את הגילוי של משיח, ולא לקום ולהתגלות לפני, אלא שכן הקדוש ברוך הוא זה שיפעל את גילוי משיח. לכן, אפילו אם אתה יהודי יקר, מרגיש ויודע שמתקיימים בך סימני המשיח, תדע שיש עוד כמוך, וכך מרגישים עוד הרבה. לכן מחויבים אנחנו לתת להשם יתברך לגלות את מי שהוא בחר בו מששת ימי בראשית. אז אם כך, כיצד נוכל בכל זאת לזרז את מהלך הגאולה וגילוי משיח?
הרי אמרנו שמשיח בן דוד הוא בחינת מקבל, ממתין. אז איך? על ידי זה שכל מי שהוא בחינת משיח בן יוסף יסכים ויקבל בלב להעביר למשיח את העטרה. כי הוא ממתין לזה. ואתם האור של משיח, אתם הקישוט של משיח. לכן אתם אנשי המשיחות צדיקי אמת, ובלעדיכם העולם לא היה מתקדם לתכליתו. אך ההבדל הוא שהקדוש ברוך הוא לא בחר בכם מראש להיות המשיח, אלא השם נתן לכם את המקום החשוב ביותר, להיות צדיקי אמת, להיות הבחינה של משיח בן יוסף, שעושה, שפועל, שנותן לשכינה ועושה תיקונים עבור השכינה. ואתם האור שמאיר למשיח בן דוד. וכבר הבטיח הרמח"ל הקדוש בספרו רזין גניזין, שלא יקנו משיח בן יוסף למשיח בן דוד, אלא יאהבו זה את זה באהבה עזה, וזה יהיה קיום השלווה והמנוחה כל הימים, בברכת גאולה שלמה ואמיתית לכל עם ישראל ולכל העולם כולו במהרה בימינו אמן.